האם חייבים לקיים את הצוואה של המת? תנו כסף לפלוני, וכו' וכו'. זה בגמרא שלנו, ט"ו עמוד א'. מצווה לקיים את דברי המת. אמנם זה מחלוקת תנאים, אבל כך נפסק כרבי מאיר. קושיה. אבל זה מילים. מילים זה לא קניין. אם אני אומר, תן כסף לפלוני, זה לא של פלוני. צריך פעולת קניין. תשובה, בכתובות פ"ו, זה תקנת חכמים. זה לא מדין קניין דורייתא. זה לא שאם הוא כותב, אני נותן 1,000 שקל לפלוני, כשהוא מת, זה כבר של פלוני. אלא, או תנו לפלוני את ה... את השולחן שלי. זה לא של פלוני. אבל אתה מצווה לקיים מה שהוא אמר. הוא אמר לך לתת, אז תיתן. מהי נפקא מינה? אחד מהיורשים לקח את השולחן ומכר אותו. המכירה חלה או לא חלה? היא חלה. אבל הוא אמר לתת לפלוני, אז אני לא... אז אני עובר על דבריו. זה עבירה. אבל זה לא שהשולחן נעשה אוטומטית של המוטב. זה של היורשים. הם מכרו אותו, עשו עבירה, עכשיו הוא מכור, הוא מכור. הם לא צריכים לתת. גם לא צריכים לתת תמורה. כי הוא אמר לתת את השולחן, הוא לא אמר לתת תמורה. הם רוצים לעשות תשובה, לתת תמורה, ודאי, תמיד אפשר. אבל מן הדין הם לא חייבים. זה לא כמו דברי שכיב מרע. שכיב מרע שאומר, אני נותן את השולחן הזה לפלוני, זה של פלוני. איך זה של פלוני? הוא לא עשה קניין. חכמים תיקנו שזה של פלוני. למה תיקנו? כי השכיב מרע הוא בלחץ אטומי. הוא דואג מה יהיה עם הרכוש, עם זה וזה. זה עלול להרע את מצבו. הוא ימות והבן שלו יקבל, הבת שלו לא תקבל, לא יודע מה. למה אנחנו אומרים לו? לא, לא לדאוג. זה מסודר, וזה וזה. זה מרגיע אותו. זה פיקוח נפש. ולכן דברי שכיב מרע הם כמו כתובים ומסורים וכל קניין. אבל הצוואה של אדם רגיל, לא. זה לא ככתובים ומסורים וכל קניין, אלא מצווה. כתוב מצווה לקיים דברי המת, צריך לעשות מצוות. ובכל זאת, יש מחלוקת ראשונית. מה הוא צריך, מה פירוש מצווה? הוא מצווה מה למי ואיך. אומר הרמב"ן בסוגיה, מצווה די באמירה. מצווה לקיים את דברי המת, המת אמר, תנו את הכסף הזה לפלוני, תנו את זה לבת שלי, גמרנו. אומר רבנו תם, לא, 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 לא. אולי הוא סתם אמר, דף י"ג עמוד א', אולי הוא סתם אמר, אולי הוא משתה, אולי הוא מהתל, אולי הוא רוצה להיפטר ממנו,
אולי הוא שינה דעתו, אולי, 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 אולי. כלומר, במילים רגילות, אין גמירות דעת. מה שעושה קניין, זה גמירות הדעת. כלומר, החלטה פנימית, סופית, חתוכה, להעביר. אז אם מה שקובע זה גמירות דעת, אז למה אני צריך לעשות פעולה קניינית? תשובה, כדי לדעת שיש גמירות דעת. כלומר, הגבהה, משיכה, חתימה, איפה שנוהגו לחתום, זה לא מה שעושה את הקניין. זה לא סיבה, זה סימן. לכן יכול להיות סימן אחר. יש קניין סיתומתא. כלומר, אם מקובל במקום הזה ובחברה הזאת שמעשה כזה זה גמירות דעת, זה גמירות דעת. בשוק היהלומים אומרים מזל וברכה. גם הגויים אומרים. אם אמרת מזל וברכה, חתוך. יום אחד תלפן אליי בן אדם, כן, מה הבעיה? אצלכם במועצה הדתית הזמינו אצלי ארבע מינים וחזרו בהם. אז יש לי סטוק, יש לי זה. אתה מוכן לעשות דין תורה? ביני ובין הגזבר של המועצה. הוא מסכים, הוא מסכים. אמרתי לו, אבל אני נוגע בדבר. כי הוא משלם לי משכורת, הגזבר של המועצה. הוא אמר לזה, בסדר, בסדר. ואתה לא גנב. טוב. שאלתי בשוק ארבע מינים, מה קובע בארבע מינים? אמרו לי, אם אדם אומר, תביא, אני קונה, אמירה, בטלפון, בלי חתימה, בלי כלום, זה נחשב התחייבות. אמרתי לגזבר, אתה חייב לשלם, שילם. גזבר צדיק, זיכרונו לברכה. אם כן, רבינו תם אומר, הרבה פעמים אדם, הוא מבטיח, הוא אומר, וזה לא אמיתי. אין גמירות דעת. אז מה אתה מציע, רבינו תם? הוא צריך להשליש בידי אדם אחר. לשים בידי אדם אחר את הדברים האלה, את השולחן שלי, שולחן זה גדול, את הכספת שלי, אני אשם אצל פלוני, ואז זה ברור שיש גמירות דעת, ולא סתם מילים בעלמה. וגם לפעמים אדם הוא לא, הוא עייף, הוא שפוף, הוא לא שפוי, אי אפשר לדעת שיש גמירות דעת, כן? השכיב מרע, שכיב מרע, אנחנו אומרים שכיוון שהוא חושב שהוא ימות, אז יש גמירות דעת. כי זה לא, אתה בן 20, והתינוקת שלך בת שנתיים אומרת, תן לי במתנה את השעון שלך, בסדר, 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 תן לך כשאני אמות, טוב, טוב. זה לא, אין גמירות דעת. אבל אם אדם הוא שכיב מרע, הוא בלחץ אטומי שימות עוד מעט, אז יש גמירות דעת. אבל כל פנים זה תקנת חכמים. לגבי שכיב מרע. כתובות פ"ו. אם כן... צריך קניין מדאורייתא אצל אדם שיש לו ארבע מינים. הוא משלם. משלמים. השאלה, עוד לא לקחו, עוד לא, עוד לא. נכון, צריך קניין. חתחילה צריך קניין מדאורייתא. לכן מי שקונה בצ'ק שחל אחר כך, יש שאלה לגבי ארבע מינים. כן. למה מצווה לקיים דברי המת? נו באמת, נו. אני רואה שאף פעם לא היית מת. אז היית מרגיש. תראה, צריך לכבד את המת. הוא ביקש, תעשה מה שהוא רוצה. לא שהוא רוצה דברים מוזרים. הוא רוצה. יש תשובת חלקת יעקב. המת התגלה בחלום. ואמר, תעלו אותי לארץ. עוד פעם חלום, עוד פעם חלום, עוד פעם חלום.
שאלו את החלקת יעקב, חייבים להעלות אותו. הוא אומר לו, כי כל מה שמצווה לקיים דברי המת, זה בכסף שלו, לא בכסף שלי. עכשיו זה הכסף שלי, אז אנחנו לא חייב להוציא כסף, להוציא אותו לארץ. לכן אתה לא חייב. אבל בכל זאת, בכל זאת, במיוחד שחלומות לא מעלים לארץ ולא מורידים בחוץ לארץ. בסדר, אז הוא אומר מן הדין, לא, לא. אבל בכל זאת צריך לכבד את המת. שרבינו אתם עורר ספק. זה מושג כללי בכל הש"ס שצריך גמירות דעת. לא, הוא לא חולק על דין של חכמים. הוא שואל, הדין הזה של חכמים, מה פירוש האמירה שמחייבת? האם זה אמירה באלמה או אמירה עם השלשה? הוא לא חולק על דברי החכמים. אם אדם אמר, למה נעלות ספקות מה שהוא מדבר? הוא לא יודע מה זה בחירות לכנסת. לך תלמד גמרא, תלמד מה. אם אדם אומר למה יש ספקות, אמרנו, לפעמים אדם מהתל, לפעמים אדם מנדנדים לו, ואדם אומר הרבה דברים. הוא לא יודע מה זה בני אדם, הוא חושב שזה ישיבה. תישאר בישיבה. החוצה ירמו אותך על יבש. טוב, הקיצור, האדמו"ר מסדיגורה, שמת לפני 100 שנה, היו תשובות של גדולי עולם, כי הוא כתב, צבא, ואמר, אני מובטח בצדקת בני שליטה, כי יעשו רצוני בלי שום שינוי. כחפץ אביכם. והוא לא עשה השלשה. אז מה יהיה הדין? אמר השואל ומשיב, זה לא מחייב. והוא לא השליש. אבל רבנו תם אמר, הלכה כרבנו תם. כיוון שהוא לא השליש, זה לא. אמר המהרש"ם, למה צריך להשליש? כדי להיות בטוח שיש גמירות דעת. אבל פה יש גמירות דעת. זה לא סתם הוא זרק מילים באוויר. הוא כתב נייר ואמר, אני בטוח שבני שליטה ויעשה רצוני בלי שינוי וכולו וכולו. אז הוא כותב דברים מפורשים על נייר ופונה לילדים. אז זה ברור שיש גמירות דעת. ולכן צריך לקיים. על פי זה יש דיון על מי שכותב אצל עורך דין. הרבה פעמים אנשים כותבים אצל עורך דין. ערכאות, ערכאות של גויים וכל מיני דברים. זה מחייב או זה לא מחייב? מחייבים לקיים מה שהוא אמר. כן, זה לא בסדר, עורך דין, אבל ברור שיש גמירות דעת. אם הולך לעורך דין, הוא ממלא ניירת, אז זה ברור שיש גמירות דעת. ולכן חייבים לקיים. מה שיש שם, יש סברה נוספת. אם הוא כתב אצל עורך דין, אם אנשים רוצים, הם יכולים להוציא את זה בהרכאות, על פי חוקי המדינות. אם כן, זה כמו שהושלש בידי אחר, זה כבר בידיהם. זה לא בסדר לעשות את זה, אבל עובדתית, זה אצלם. ולכן, רבינו תם יסכים שזה בסדר. כמובן, יש בזה הרבה הלכות. כי אדם לא יכול לומר, אני מוריש את השולחן שלי
לשכן שלי. אתה לא יכול להוריש כלום. התורה אמרה מי יורש. אבל אתה יכול לומר, אני נותן. לתת, מותר לי לתת מה שאני רוצה למי שאני רוצה. אני לא יכול להוריש. אז אני צריך לתת מחיים. כי אחרי שאדם מת, הוא לא יכול לתת מתנות. הוא לא אישיות משפטית, שהוא יכול לתת מתנות. אחרי שהוא מת, הוא לא יכול להתחתן. אני זוכר מה זה. אמרו חייל שיפקיד זרע, אז אם הוא מת, יקחו את הזרע לילדים. מטורפים. הוא מת, הוא לא חייב בפריה ובריה. אבל אשתו מסכנה עם ילדים. היא מסכנה אלמנה, עכשיו אתה רוצה ליצור במו ידיך יתומים? לא הגיוני. אני לא מדבר על מי שמקבל טיפול, שעלול להרוג לו את כל הזרע, והוא נשאר, והוא נשוי, והוא יחיה וזה, אז הוא מפקיד זרע. בסדר, הוא חי. אבל לא, זה מי שכבר מת. אין לו מצוות פריה ורבייה. אומרים, מצווה לתרום איברים. אבל אחרי שהוא מת, אין לו מצווה. אבל עכשיו הוא חי. אז הוא תורם לאחר כך. נכון. אז יכול להיות, היום הוא יכול, אבל היום לא ייקחו ממנו. שהוא חי. לא, אני נותן לאחר שאני... אחרי שאתה מת, אתה מת, אתה לא יכול לתת כלום. יזבו אותי עם הפלפולים, צריך להציל בן אדם. הצלת בן אדם דוחה פלפולים. בסדר, אין לו מצווה, בסדר, אין לו מצווה. הוא לא קיים מצווה להציל בן אדם, אבל הוא הציל בן אדם. כן, בסדר, הציל בלי מצווה. פלפולים, מי שלא... רוצה לתרום. אבל זה נכון מן הדין. מת, פטור מן המצוות, פטור פריה ורבייה, והוא לא יכול לעשות פעולות קנייניות, אבל הוא יכול לתת חצי שעה לפני שהוא מת. אז מי ששואל אתכם איך לעשות צוואה, צריך לומר, תוציא מן האינטרנט נוסח שכתבו רבנים. יש כמה נוסחאות, ארוך, קצר, עם המון מילים שלא מבינים כלום, עם קצת מילים. יש כמה נוסחאות. יכול ללכת גם לעורך דין ירא שמיים, כדי שיהיה גם חוקי, גם. אבל יש שם נוסח, כדי לא להסתבר. אגב, אדם שמת, על פי חוקי המדינה, אשתו לא יורשת אותו, אשתו יורשת חצי, והשאר זה מתחלק בין אשתו והילדים. יפה מאוד, אולי לא יפה מאוד, הוא לא רוצה של הילדים, הוא רוצה של אשתו. אז הוא צריך לכתוב צוואה, כדי שיהיה של אשתו. גם בת לא יורשת. אבל בי שבשולחן ארוך מובא שנהגו לתת לבת חצי. אבל אם הבנים לא רוצים, אי אפשר לתת לה כלום. אבל הוא רוצה שהבת שלו תקבל. אז הוא צריך לכתוב נייר כזה, שהבת יורשת אותו, ולא רק הבנים. כן. אבל אתה חי, מה אתה דואג? אבל זה הכסף של הילד. הוא כתב לא לתת הכסף שלי לישיבה ממול. אין בעיה, אלא למי לבן? בן עוקר, וזה? ישיבה ממול. אמרנו קודם, זה הכסף שלו. אני מתנה
לא, זה, לפעמים יש צוואה שהיא לא... שיש דברים מוזרים. אז זה לא ייתן לישיבה. ייתן לעניים, גם מצווה. לעניים בישיבה. מה? אדם לא חייב לתת כסף לישיבות. חוץ מהישיבה הזאת, כמובן. לא חייב לתת כסף לישיבות, אפשר לתת גם כסף לעניים, אפשר לתת להרבה דברים. למה להסתבך? כן. שם, לגבי פריה ורבייה, זה גדר המצווה. שאדם חייב לעשות מה שבכוחו, ולקוות שיוולד ילד. הוא לא יכול במו ידיו לעשות ילד. לכן, פה הגדר של פריה ורבייה, זה לעשות מה שהוא יכול, כדי שיוולד ילד. אבל לגבי העברת כספים, צריך לעשות קניין כדין. מה? תרומת איברים זה מדין, אני יודע מה, חסד, לא תעמוד על דם רעך, וכו' וכו'. אתה אומר, הוא עושה מה שהוא יכול. יכול להיות. אבל הגמר נעשה כשהוא מת. יש בן אדם, ירה חץ. החץ הרג מישהו. אבל לפני שהחץ הרג מישהו, היורה מת. אז הוא חייב או לא? או לא הרג. שבר חלון. אז הוא מת. אז מה אתה רוצה ממנו? היורשים, תשלמו, הוא שבר חלון, הוא ירה כשהיה חי. אבל כשהוא שבר הוא כבר היה מת. היורשים לא אחרים על המת. נכון? זה בבא קמא. תשובה אישו משום חציו. כלומר, כשהוא יורה את החץ, אני מקפל במעשה היריה את כל התוצאות שתהיינה אחר כך. זה נקרא אישו משום חציו. לאפוקי אישו משום ממונו. אז הקשה נימוקי יוסף. אם אתה מקפל כל המעשים שיהיו ברגע שאתה עושה, אסור לך להדליק נרות שבת. כי הנר ממשיך לדלוק בשבת. אז עכשיו אתה מחלל שבת. וזה לא יכול להיות. אומר נכון. כל התוצאות של האש, אתה אחראי עליהן, ומקופלות במעשה הראשון. אבל הן מקופלות במעשה הראשון, אומר יוסף, כאילו נעשו ברגע הזה. כל מה שזה בוער, מצדך, זה עכשיו, וזה לא אחר כך. לכן מותר להדליק נרות שבת. חוץ מהקראים שלא מדליקים נרות שבת, שנאמר לטוב והרו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, אז הם יושבים בחושך כל השבת. זה כולה, כי באמת הם יושבים בחושך כל השבוע, אבל בשבת זה ניכר. פעם ישבתי פה, בא בן אדם, הוא אומר לי, אתה יכול לעשות לי התרת נדרים? כן, על מה? על להתחתן. מה להתחתן? יש נדר לא להתחתן. אתה יכול להתיר לי את הנדר? לא להתחתן עם מי? עם מה? לא להתחתן עם הבנות שלכם. מה זה הבנות שלנו? אז הוא מסביר לי שהוא קראי, ואסור להם להתחתן עם הבנות שלכם. אז הוא רוצה שיעשה לו התרת נדרים. בהתחלה לא הבנתי מה שהוא אומר, מה זה הבנות שלנו?
התחיל לצעוק עליי, כן, בנות שלכם, שמחללים את התורה, מסלפים את הכל, הורסים את הכל, משנים, משקרים וזה, זה העליב אותי 10 דקות רצוף. ואחר כך רוצה שיעשה לו התרת נדרים. אמרתי לו, מה אתה שואל אותי? תשאל את הרבנים שלך. הם לא יסכימו לעולם שאחד משלנו יתחתן עם הבנות שלכם וצעק וצעק וצעק. אמרתי, למה אתה מתחתן? אני אוהב אותה. אז כיוון שאוהב אותה, הוא מוכן לעשות התרת נדרים. אצל מי? אצל כופר אפיקורוס כמוני. רואים מה זה אהבה? מוסר לכל החתנים. כמובן לא עשיתי לו, כי איך אני אסתר לו נדר שלא קיים? מותר להתחתן עם הבנות שלנו. אף על פי שאני מעדיף לשמור אותן בשבילנו, אבל זה נושא אחר. מה? איפה כתוב בתורה שהפסדתי? נכון, חכם. לא יכול להתיר נדר. אבל בשביל עיני היפות. אתה לא מבין מה זה עיני היפות. הוא מוכן לכל. לא, אין הבדל. זה הרכוש שלה, זה הרכוש שלה. היא עושה ממנו מה שהיא רוצה. כן, שאלה אחרונה. עכשיו שכולם יש להם פה כסף. כשתורמים איברים צריך את אישור המשפחה, אולי זה מצווה של המשפחה זה שתורמים? צריך, מה שצריך אישור מהמשפחה, אין הלכה כזאת. אלא בתי חולים, כמו כל הרופאים, הם מופחדים ומתגוננים. כי יעשו דבר כזה, יהרגו אותם. אז יהיה עוד תרומת איברים, יהרגו אותם. לכן צריך הסכמת המשפחה. מן הדין לא צריך הסכמת המשפחה. הגוף לא שייך למשפחה, לא שייך למת, לא שייך למשפחה. למי שייך? שייך, הוא פה. אז צריך לקחת כדי להציל. אבל אם המשפחה לא מסכימה, הם לא יעיזו. אבל אם הבן, הבת, הם חותמים כרטיס עדי בחייהם, אז המשפחה יותר נוטה להסכים. אבל הם לא תמיד מסכימים. בתחום הזה, החילונים נעשו דתיים. למה לא? מה אכפת לכם? יחסר לו בתחיית המתים. הוא יקום בתחיית המתים. בלי כבד, בלי לב. ראיתם כבר מה קורה למת אחרי חודשיים באדמה, הכל רקוב? לא, יחסר לו. והחייל שנשרף בטנק, וכל מה שנשאר ממנו זה קורטוב אפר בארון. ארון אף פעם אזרחים לא נוסעים. יכולים להרגיש שהוא ריק. אז הוא יקום לתחייה כזה אדמה? אם הקדוש ברוך הוא יכול להקים לתחייה, הוא גם יכול להקים לתחייה ולהחזיר איברים. אי אפשר. למעשה, מי שתורם איברים בארץ, זה הערבים. כנראה בקוראן אין משהו בזה. והאתאיסטים הרוסים. שאומרים לעולם הבא, וזה כלום. אז הם תורמים הרבה. הערבים והאתאיסטים הרוסים. הרוסים. וכולם אתאיסטים למרצה, לשליש ולרביע. חוץ מאלה שלומדים פה בישיבה, זה צדיקי הדור, אבל זה... למה דיברנו על זה? אבל זה החוק, צריך הסכמת המשפחה. מה נעשה? המצווה לקיים דברם, זה רק על הצאצאים או על כל אדם? לא, זה על כל אדם. למשל, הסיפור הזה על ה... חלקת יעקב, על אדם שהתגלה בחלום, לא היו לו בנים, היו קרובי משפחה, יורשים. אז הם צריכים,
קל וחומר שהם לא חייבים. הם לא חייבים מדין כיבוד אביהם. יכול להיות כיבוד אביהם. ההורים ביקשו משהו, תן. אבל הוא מת, וזה לא מת, מת, בכל זאת תעשה. אבל הוא לא הבן. אבל הוא אומר, בכל זאת, לא. צוות רבי יהודה חסיד זה משהו אחר. הלב, יש אומרים שהוא רק אמר את זה לזרוע. זה לא צבא במובן לעשות לא טובה. ככה הוא פסק. אני יודע, רבי יהודה אומר זה רק לזרוע. אגב, יש... לא זוכר, איפה זה כתוב. אחד חלם ברוסיה, שנוסע על עגלה, על הנהר הקפוא. היו עוברים את הנהר הקפוא. והקרח קורס, כי יש מקומות, הוא עבה, מקומות הוא דק, אי אפשר להבחין. קורס, צולל במים הקפואים, וקופה על המוות, על המקום. התעורר בבוקר חצי משוגע, רץ לגבי חיים וולוז'ין, אמר לו, סע. החלומות לא מעלים ולא מורידים. אבל הוא פחד, והוא לא נסע. בלילה אחר כך הוא חולם, עובר לנהר הקפוא, הקרח קורס, צולל למוות, מתעורר בבוקר כבר לגמרי משוגע. רץ אצל רבי חיים וולוז'ין, סע. החלומות שב ידברו. עם חששות גדולים הוא נסע, עבר לנהר הקפוא, הקרח קרס, הוא צלל למוות ומת. ואז המשפחה שלו, שידעה כל הסיפור, באה אצל רבי חיים וולוז'ין, עם טרוניה נוראה. הוא אמר, זה לא קשור. הרבה פעמים, על הנהר הקפוא, הקרח קורס. גם בלי חלום, זה לא קשור לחלום. יבוא עכשיו אדם, עם אותו סיפור, אותו חלום, אגיד לו, סע. זה לא סיפור החסידים, זה סיפורים מתנגדים. זה סוג אחר של סיפורים. טוב, עד כאן.